ברוך השם, יהיה את השנה בציון של רבינו הקדוש. בראש השנה, רומן, שרבינו אמר, ראוי לו לשמוח כל השנה, מי שזכה להיות אצלו באומן ראש השנה. זה דיבור מופלא שרבינו אומר דבר כזה. כל השנה ראוי לשמוח שהיינו אצלו באומן. משמע מהדיבורים האלו שהעניין של ראש השנה זה לא סתם דבר פשוט, זה לא איזה סגולה, איזה עניין כזה. כל השנה, כל מה שעובר כל השנה, מה שעובר עלינו כל השנה, קשיים, מיצרים, דברים לא הכי נעימים, בגשמיות, ענייני פרנסה, בית, ילדים, חיים האישיים, ברוחניות, כל הקשיים שעובר, ירידות, נפילות, על הכל אומר רבינו כל השנה. כל השנה זה אומר כל מה שעובר כל השנה, ראוי לשמוח כל השנה. זה דבר מופלא מאוד שרבינו אומר דבר כזה, כל השנה ראוי לשמוח. אבל באמת אנחנו יודעים, רבינו הקדוש השאיר לנו ירושה מאוד מאוד גדולה, ספר ליקוטי מוהר"ן, כל האוצר העשיר של הספרייה של ברסלב, והעצות הנפלאות שרבינו מלמד אותנו, כמו התבודדות, לדבר עם השם כל יום, לדבר איש אל רעהו כמו שמדברים לחבר. רבינו מלמד אותנו איך להתחזק בכל הנפילות, תמיד למצוא את הנקודה הטובה, תמיד למצוא את נקודת החיבור עם השם, תמיד לזכור שהקדוש ברוך הוא מתפאר איתנו, וכן הלאה. המון המון עצות ודרכים נפלאים שרבינו לימד אותנו איך לעבור את כל השנה. ועל הכל אומר רבינו, כל העניין שלי הוא ראש השנה. כי באמת היצר הרע והמקטרגים מאוד מאוד לא רוצים שנתקרב להשם. הם מאוד מפריעים לנו שלא נוכל לדבר עם השם. הם מאוד לא נותנים לנו להתחזק בכל מצב של ירידה. הם לא נותנים לנו להיכנס לכל העצות הנפלאות שרבינו מלמד אותנו. הם לא נותנים לנו להיכנס להבנה בליקוטי מוהר"ן, שאין לנו הרגשה בליקוטי הלכות. יש מקטרגים בעולם, הם לא נותנים לנו להיכנס לזה, להרגיש את זה. רבינו אמר, העולם עוד לא טעמו אותי. הספר של רבינו, האוצר שיש לרבינו זה גן עדן ממש. רבי נתן אמר על ליקוטי הלכות, הספר הענק הזה, ליקוטי הלכות, אמר רבי נתן, זה הגן עדן ממש. מי שזוכה להיכנס לזה ולהרגיש בזה, הוא ממש מטייל בגן עדן. מי יכול לטייל בגן עדן? הוא נמצא בעולם הזה, אבל הוא כולו בגן עדן. אבל איך נזכה להיכנס לזה? יש להט החרב המתהפכת שלא נותנת לנו, היא מונעת מאיתנו להיכנס לגן עדן. אז זה אמר רבינו, כל העניין שלי הוא ראש השנה, המפתח לכל השנה, המפתח להיכנס לכל היוצר של רבינו לכל השנה, לקיים את העצות, להרגיש את הטעם הנפלא של העצות שלו, תלוי בראש השנה. עכשיו שהיינו אצל ראש השנה, רבינו אמר, ראוי לו לשמוח כל השנה. יש לנו בסיס לשמוח כל השנה, כי בראש השנה רבינו המתיק מאיתנו את כל הדינים. עכשיו יש לנו את האוצר ביד, יש לנו את המפתח. מתי שנרצה במשך כל השנה, לפתוח ליקוטי מוהר"ן, לפתוח ליקוטי הלכות, ללמוד השתפכות הנפש, המשיבת נפש, הספרים המתוקים האלו של רבינו, תמיד שנרצה ללכת להתבודד, לדבר עם השם, נרצה תמיד להתחזק בכל ירידה, נוכל לזכור, היינו ראש השנה אצל רבינו. יש לנו בעל כוח גדול כזה, גיבור גדול כזה שעומד מול הסטרא אחרא, וזה ייתן לנו את הכוח להילחם, ייתן לנו את העוצמה, את הכוחות נפש, להיכנס באמת לעצות. וכל פעם שנבוא להיכנס לעצות, נבוא לפתוח את הספרים, נרגיש חולשה, תזכר, יש לי גיבור לידי, הייתי ראש השנה אצל רבינו, כל השנה אני יכול לשמוח, אין לי מה לפחד, אין לי מה להתייאש. אפילו אם התרגלתי כל כך לירידות כאלו, נפילות, גם אם קשה לי כל כך לדבר עם השם, אבל יש לי את רבינו לצידי, אני יכול מעכשיו להתחיל, כי ראש השנה הייתי אצל רבינו. ראוי לשמוח כל השנה, מי שהיה אצל ראש השנה.